שלום לכם! בסרטון הזה אני הולכת לדבר על התופעות לוואי של הכדורים הפסיכיאטריים. איזה תופעות לוואי יש, מה עושים במצב כזה וממה צריך להיזהר. אז כמו שאמרתי, בסרטון הזה אני הולכת לדבר על התופעות לוואי של כדורים פסיכיאטריים. אז לפני שנתחיל, חשוב לי להדגיש שאני לא פסיכיאטרית וכל מה שאני אומרת פה הוא מידע אישי שלי, ואם פסיכיאטר אומר לכם משהו אחר, אז תקשיבו לו. והכדורים הפסיכיאטריים שאני מתייחסת אליהם הם כדורים לחרדה ודיכאון בלבד. אז יש לנו כל מיני סוגים של כדורים פסיכיאטריים לחרדה ודיכאון. חשוב לדעת שהכדורים לא פותרים את הבעיה, אלא עוזרים לטפל בתסמינים של הבעיה, כדי שיהיה למטופל יותר קל לגשת לטיפול. לא חייב לקחת כדורים פסיכיאטריים כדי לצאת מחרדה ודיכאון, ואף אחד לא יכול להכריח אתכם לקחת אותם. אבל כן חייב להיפגש עם מישהו ולדבר על כך כדי לפתור את הבעיה שגורמת לחרדה ודיכאון. אז יש לנו כדורים ממשפחת ה-SSRI וכדורים ממשפחת ה-SNRI, ובשתיהן יכולות להיות תופעות לוואי. לכן חשוב להישאר במעקב של פסיכיאטר כדי לבדוק כל הזמן את ההשפעה של הכדורים. גם לבדוק האם יש תופעות לוואי, ואז במידת הצורך להחליף כדור או לשנות מינון. וגם לבדוק שהכדור כל הזמן משפיע באופן שהוא אמור להשפיע. יש לפעמים מקרים שאנשים משתמשים באותו כדור שנים, ופתאום הכדור הזה כבר לא עושה להם טוב ומתחיל לעשות להם תופעות לא נעימות, שבמקרים כאלה הפסיכיאטר ידע לזהות את זה ולהחליף לכם לכדור אחר או לשנות את המינון. אז בגלל זה חשוב להיות במעקב של פסיכיאטר, ועדיף שזה יהיה כל הזמן אותו פסיכיאטר, כי הוא כבר מכיר אתכם ויודע יותר טוב להתאים לכם את מה שאתם צריכים. עכשיו, ברגע שאתם מתחילים לקחת כדורים פסיכיאטריים, אתם לא ישר תרגישו את ההשפעה. אני מתכוונת לכדורים קבועים שלוקחים כל יום, ולא לכדורי הרגעה נקודתיים. כדורים כמו ציפרלקס, רסיטל, סרוקסט, סרנדה ועוד. לוקח זמן עד שההשפעה שלהם מתחילה לפעול, לפחות חודשיים-שלוש. ובחודשיים הראשונים זה לגיטימי לחוות תופעות לוואי לא נעימות. בגלל זה גם אתם צריכים להישאר במעקב של פסיכיאטר, כדי שהוא יבדוק שאלו תופעות לוואי בגדר הנורמה ולא תופעות לוואי מסוכנות. אם התחלתם לקחת כדורים ובשבוע הראשון אתם רואים שמאוד קשה לכם עם התופעות לוואי ושזה עושה לכם ממש לא טוב, אז תיצרו קשר עם הפסיכיאטר או עם המוקד הפסיכיאטרי ותשאלו, כי יש מצב שיגידו לכם להפסיק עם הכדורים ויתאימו לכם כדור אחר. חלק מהתופעות לוואי של הכדורים, גם אחרי החודשים הראשונים, שאלו הם חודשי הסתגלות, יכולות להיות כאבי ראש, פגיעה בחשק המיני, בעיות שינה, ראייה מעורפלת, עצבנות, ישנוניות, חולשה, ויש עוד כל מיני תופעות לוואי. אם אתם חווים תופעות לוואי, אז גשו לפסיכיאטר. יכול להיות שהחלפת כדור תעזור לכם, או שינוי מינון, או אולי תקבלו תוספת לכדור. לדוגמה, אם התופעת לוואי היחידה שאתם מרגישים זה עייפות, אז יכול להיות שתקבלו כדור נוסף שיעזור לכם לאזן את התופעה הזו. יש כדורים שעשויים להגביר את התיאבון ולגרום להשמנה. אם זה מפריע לכם, אז שוב, אפשר לגשת לפסיכיאטר ולבדוק מה ניתן לעשות לגבי זה. ולגבי הדברים שצריך להיזהר מהם. קודם כל, לא להפסיק בבת אחת את הכדורים. גם אם אתם מרגישים יותר טוב ושכבר עבר לכם הדיכאון או החרדה, עדיין להתייעץ עם רופא ולעשות את זה תחת מעקב ובתהליך הדרגתי. הסבר על כדורים פסיכיאטריים עשיתי בסרטון אחר, תיכנסו עכשיו לערוץ שלי ותראו. ועוד דבר שצריך לשים לב אליו זה תופעת לוואי של התגברות מחשבות אובדניות. זו לא תופעה שכיחה, אבל אם חוויתם מחשבות אובדניות לפני הכדורים, ובמהלך נטילת הכדורים אתם מרגישים שהמחשבות האובדניות מתגברות, אז במקרה כזה לגשת מיד לפסיכיאטר. אפילו אם אין תור קרוב, לגשת לבית חולים פסיכיאטרי. זו תופעת לוואי שמצריכה בדיקה וטיפול מיידי.
אז אני מקווה שהסרטון הזה נתן לכם קצת מידע על התופעות לוואי של הכדורים הפסיכיאטריים. אני מזמינה אתכם ללחוץ יירשם כמנוי לערוץ שלי ולהיכנס לצפות בתכנים נוספים בנושא חרדה ודיכאון. ואם אהבתם את הסרטון, אז תעשו לייק, וניפגש בסרטון הבא. ביי!